שמי יוסי אוזן, ואני כונן באיחוד הצלה שנתיים וחצי. אני רוצה לספר לכם את הסיפור שלי על נס חג החנוכה. לפני כחודש וחצי, חודש בערך, חזרתי מהעבודה. בעודי נוסע פה, באחת השבילים, בדרך הביתה, בתוך היער, אני נתקל במראה ליד העץ הזה של בחור צעיר שמנסה להתאבד. דוקר את עצמו עם סכין בבית החזה. מיד עצרתי את הקטנוע, הגשתי לו סיוע ראשוני, הזעקתי כוחות, הייתי צריך להיות איתו פה כמעט 10 דקות לבד עד שהגיעו כוחות סיוע. זה לא היה פשוט, הוא לא רצה לחיות ואני לא רציתי שהוא ימות. לא ויתרתי עליו, הוא חי היום, הוא משתקם, מקבל טיפול, וכולי תקווה שהנס הקטן שלי יהיה אור גדול בשבילו.